אני אדבר איתך כשאני אגיע, אני 20 דקות שם. אני צריכה לעשות משהו לפני שאני חוזרת לעבודה. אני אהיה בסדר. תיזהרו על המראות רק בבקשה. אין לך אותן נזק למראות. בסדר, אבל תיזהרו לא לפגוע בהן. ברור. מה? אפשר להיכנס? למה? ככה זה. בגלל שהרבה מאוד נהגים לא זהירים נכנסים ועושים נזק במכונה, עדיף שאנחנו ניסע. בכל מקרה את מוזמנת לחכות בצד ואני אביא את הרכב עד אלייך. לא, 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 לא. שמתי לב שהריפודים שלך ממש ישנים. את יכולה לקנות אצלנו חדשים. צ'יק צ'ק אני מתקין לך את זה, וביחד עם הניקוי זה יוצא לך 150 שקל במבצע. עזוב, אני באתי רק שאני קורא אותו. זה הולך לקרות בקרוב? כן, בטח. זהו? כן. כן, זה 60 שקלים.